נכנסנו לשבת ושמחת תורה, רקדנו עם התורה, שמחנו עם המצוות שנתן לנו הבורא יתברך. איזה עם. לא ראיתם בחיים שלכם עם שרוקד עם ספר החוקים שלו? אין דבר כזה. כל עם רוצה לקרוע את ספר החוקים שלו. אנחנו רוקדים עם ספר שכתוב שם חייב מיטה, חייב סקילה, 39 מלכות, ורוקדים איתו. איפה יש בעולם דבר כזה? אין, את חפשו כי אין. אין דברים כאלה. עם ישראל, רבותיי, זה משהו לא... כמו שאי אפשר להבין מה זה בורא עולם שהוא אתה אחד ושמך אחד, כך אי אפשר להבין מה זה גוי אחד בארץ. אנחנו לא מבינים מה אנחנו. זה אחד הבעיות הכי גדולות, שאנחנו לא מבינים מה הגודל של העוצמה של לב ושל נשמה של יהודי. אין הבנה. והנה רבותיי, אנחנו נכנסים לספר בראשית, מתחילים את התורה מחדש, עשינו סיום לתורה, רקדנו לגומרה של תורה, מבראשית ועד לעיני כל ישראל. בראשית מתחילה התורה, נגמרת לעיני כל ישראל, נגמרת בלמד. זה הלב, לב ליבו של עם ישראל, זוהי התורה. ובראשית ברא אלוהים, זה חשי תיבות בית א', זה בבא, שער בארמית, זה השער לשם צדיקים יבואו בו, זה השער לשם צדיקים יבואו בו. רבותיי, ספר בראשית זהו ספר האמונה. ספר בראשית זהו הספר שקודם כל אומר לך בראשית, ידידי, עזוב, עזוב, עזוב. אתה מדבר איתי תפילין, שבת, הכל בסדר. קודם כל תדע, בראשית, דבר ראשון, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. תדע לך שיש כאן מנהיג לבירה. תדע לך שיש בורא, ויש כאן מי שמכתיב את הקצב בעולם הזה, ואין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזין עליו מלמעלה. כל חייך תלויים בידיו של הקדוש ברוך. זה שברא אותך הוא זה שממית אותך, והוא זה שמחיה אותך אחרי שברא אותך.